והכסף שהוקמו והכסף שהם גייסו, הישג בלתי רגיל לאוניברסיטה היחידה מחוץ לארצות הברית שהיא בטופ 10, וזה שנה חמישית ברציפות שזה קורה לאוניברסיטת תל אביב. אני אומר את זה כי יש פה משהו מיוחד באווירה התל אביבית, והסרט שראיתם קודם, יש פה אווירה שמעודדת יזמות ומעודדת לחשוב מחוץ לקופסה ומעודדת לחשוב אחרת. יש מוסדות מצוינים בכל הארץ, בצפון ובדרום, אבל פה בתל אביב, האווירה של העיר, האווירה, השיתוף פעולה עם פקולטות אחרות, יוצרים פה משהו אחר. ואני בטוח שאחת הסיבות שבאתם ללמוד הנדסה, חלק ממכם, לא כולכם, ולא חובה, רוצים להיות יזמים, אז זה המקום מספר אחת בארץ ושמיני בעולם לעשות את זה. הדרך לשם היא לא קלה, תכף אני אסביר, אבל...